רוצים להקים אתר אינטרנט בחינם? בואו תראו איך עושים את זה. שלום, אנחנו חברת סול מרקטינג, מומחים בבנייה, קידום ושיווק אתרים. אנחנו בונים אתרים ומנהלים קמפיינים פרסומיים, כגון PPC, SEM, SEO, פייסבוק ועוד, ופועלים בתחום משנת 2005. נשמח להקים לכם אתר בחינם. לא, אין פה שום טריקים או אותיות קטנות נסתרות. אנחנו לא ניקח מכם שקל על הקמת האתר. קודם כל, קניית דומיין. מה זה דומיין? דומיין הוא שם מתחם ייחודי באנגלית של אתר ברשת האינטרנט, המבדיל אותו משאר האתרים באינטרנט. בעצם זהו הזהות הייחודית שלו, ואותו צריך לרשום בשורת הכתובות בדפדפן האינטרנט שלכם, כמו למשל דפדפן אקספלורר או כרום או פיירפוקס כאשר אתם גולשים באינטרנט. יש מספר חברות המציעות קניית דומיין. אנחנו ממליצים על חברת NameChip, המציעה שירות אמין וטוב במחירים מצוינים. אנחנו בעצם משתמשים בחברה מספר שנים, ולדעתנו השירות שלהם הוא מצוין, כש-24 שעות יש תמיכה והבטחת מידע ברמה גבוהה. קניית שירות אחסון. מה זה למעשה שירות אחסון? זהו שירות אחסון מידע אינטרנטי המאפשר לנו לאחסן את כל הקבצים שאנחנו רוצים לשים, כמו למשל טקסט, תמונות, וידאו ועוד. בכדי להקים אתר אינטרנט חייבים להירשם לחברה המספקת שירותי אחסון ולחבר בין הדומיין לשרת של חברת האחסון. אנחנו ממליצים על חברת HostGator. החברה מציעה שירות אחסון מקצועיים ומאובטחים. המידע נשמר על השרתים המאובטחים שלהם, ורק למשתמש יש גישה בטוחה אל המידע באתר. היתרון העיקרי של HostGator לעומת חברות מתחרות אחרות הוא רמת השירות והאמינות. כאשר החברה מציעה תמיכה בטלפון, אימייל וצ'אט כל היום, 24 שעות. הם מציעים אחסון מידע ללא הגבלה, Unlimited Storage. זאת אומרת שאפשר לשים אין סוף תוכן ומידע ללא הגבלת מקום באתר. השרתים שלהם תומכים בכל שפות הקוד הקיימות, כמו למשל CSS, PHP, HTML, Java ועוד, בניגוד לחברות אחרות שהן מוגבלות לסוגי קוד מסוימים בלבד. בנוסף, HostGator נותנים לנו ליצור כתובות אימייל ללא הגבלה. אם כל זה נשמע לכם מסובך, תנו לנו להקים בשבילכם את האתר בחינם. צרו איתנו קשר היום.